אמר אסטודמאייר, האיש שעשה גג לשקיל אוניל, הגיע לפה כדי לריב עם ניצן חנוכי. איזה ציונות. שמישהו יאהב אותי כמו שדייסון אוהב להחזיק את הכדור. הפלסטינים שחררו את גלעד שליט יותר מהר ממה שדייסון משחרר את הכדור למסירה. הופה, איזה סל. אוי ואבוי. פילאפ. לא מעריכים חוזה, בא. אבל איזה מאמן עם קלאסה, תסתכלי, כמות של ג'ל כזאת. יאיר לפיד בצעירותו לא שם ג'ל כמו שהוא שם היום. לא מאמין לכם. משוגע. איך הקהל אוהב את הבר, לא משנה מה הוא עושה. הוא עובר את החצי. וואו, גל. אני פעם בכמה דקות נכנס לאינטרנט, לראות אם מכבי החליפה עוד פעם מאמן. יאללה, הגנה, הגנה. ניר אליהו מסתובב בהגנה כמו ילד בדיסני שאיבד את אמא שלו. תראי, תראי, היית פעם קרובה למלכות ככה? תראי את הנעליים. סתירה של גמדים. עוד לא נולדה עבירה שמתן האור הודה בה. לא משנה מה, הוא יבוא עם סכין, יתקע לך בגב ויגיד לך לא עשיתי כלום. פשוט לא יאומן השחקן הזה. הוא כבר בן 50, עוד לא הודה בעבירה. או, אלפרין מוציא חוץ, זה מה שהיה חסר לנו. תן לו, תן לו! כדור הזה הולך לברטימור. את זה לקיטי, נסיים את זה בשלושה. זה הזמן לעשות את מה ששנה שעברה לא עשינו, פסק זמן. כל טוב, בסדר? את מרגישה? בסדר, אני אדבר איתך לא, כי אמא באה לשבת, אז היה בלגן עם כל האחים. אז אני אדבר איתך, אנחנו נבוא, כן, אני אגיד לו שיבוא לבקר, בסדר. טוב, סבתא. יאללה, אל תצלם בבקשה, בסדר? דברי איתי סבתא, יאללה. יש את האוהד הזה בבריגדה, שהוא כל המשחק עומד עם הגב. עכשיו, הוא, אין לו מושג מה קורה במשחק, הוא סתם זה, יום אחד הוא נשאר שם עד יום רביעי, וכולם הלכו, הוא ממשיך לסוף שם, הוא לא, זה לא היום. אלפרי. גם אחרי 18 שנים שאני נשוי, אני לא מכיר את אשתי כמו שאליהו מכיר את אלפרי. מדהים. רוספלד והאוול הם השניים שמתאבטים. האוול הוא כמו הארץ בבית ספר, הוא בא לחמם בכוח. הוא אומר, וואו, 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 עשר לך, וואו, וואו. זה הרגע שלי, בכל המשחק. סיום המשחק, הפועל ירושלים, מכניעה את הפועל תל אביב, 72-65. הוא שדע את השחקן המצטיין, הוא לא שיחק טוב, הוא לא היה טוב במשחק הזה, ישבתי פה על הפרקט.